אם כן, תודה שחזרתם אלינו, גבירותיי ורבותיי. מה שלומכם, היכל פפאיטו? איתנו כאן צוות השופטים, כמובן, כפיים לצוות השופטים. ואני כאן איתכם, מלכת היופי, שנת 90. לפנינו ניגנו ג'רונימו, ועכשיו כבר על הבמה מתארגנים פה ככה החבר'ה הצעירים, להקת The Roller Show. The Roller Show. הם כבר מתרגלים, האם הם מוכנים? אני מקבלת באוזנייה. כנראה שניקח לנו כמה דקות, אנחנו מוכנים? אוקיי, חבר'ה, עוד אף אחד לא מכיר אותם, הם חדשים, אבל אני בטוחה שאתם עוד תשמעו עליהם. קבלו אותם, The Roller Show! סליחה, אבל הוא בעברית, ולא באמת. סליחה, כולנו שירוחים. אני לא שמה על החוקים שלכם, שום דבר. לא נשים על החוקים. השופטים העבור. כל זה ואין לסתור. מכיוון שעברית יש לזה שיפוט, אתם מבינים? המילים הן נוגעות ובאנגלית אנחנו לא מבינים כלום, אז אם כך, רוב הלהקות כולם מתבקשים לשיר בעברית, אבל אם כן, השופטים דווקא די אהבו את אווירת ההתמרדות. מסתבר שזה חלק מהשיפוט שלנו. אני רוצה לציין גם לכל הקהל שלא לשכוח שאתם בעצם יכולים גם להצביע באלכוהול שלכם. אתם לא תעזבו את הלהקה האהובה עליכם, מכיוון שאם אתם הולכים וקונים אלכוהול, אני מנחה משנות ה-70, בסדר? סליחה, מה אמרת לי? לא יכולה... השופט החמישי. מי זה השופט החמישי? רגע, אני עוד מדברת, אני עוד שנייה מפסיקה. רציתי להגיד גם שהלהקה היום תזכה בפרס מאוד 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 יוקרתי. ועוד אברותיי, הלהקה הזאת תזכה... זה יגיע מיד אחרי הפרסומות. השופטים. שום שופטים, פרסומות. הערב מוגש בחסות לטאות הענק מכוכב הניבירו. וההדסטארט שיוצא שבוע הבא. תודה שחזרתם אלינו כאן בהיכל פפאיטו והקהל בבית גם. אני מעבירה את יכולת הדיבור לשופטים. השרים מוכפלת כבר שעה באוזן. השופטים שלנו, גבירותיי ורבותיי, כפיים! ערב טוב, אנחנו תוך כדי האירוע לומדים בעצמנו איך להתמודד, נכון? אז אני מאמין שככל שהערב ימשיך ככה הציונים יהיו גבוהים יותר. anyways, סביר להניח. זהו, המשחק מכור. ואביב, יוסיף. אני רוצה להוסיף שאילון נמצא כרגע בעיצומו של שלב הקלטות, אלבום שני של המבצעות. זאת אחת הלהקות הטובות בארץ. לעומת זאת, דרור פויר הולך להיות בדרבי עם אף טיפוס עם שופטת דרור מרגול. סאונדר! אוקיי, דרור. כן, תודה. הלהקה האחרונה, בואו נדבר על המביא אותנו, נכון? לא נקדם אחד את העסקים של השני. לא נדבר על מה קרה לא. האמת שזה טוב. אז האלבום שני של המבצעות, במה הוא שונה מהראשון? טוב, שרון, אני אהבתי את הרולר שואו הזה, אפשר להחליף שם. אוקיי. מה, דרור זה כזה שם טוב? אבל היו רעיונות טובים, והיה כיף... אני מאוד אהבתי. רציתי להגיד שהזמן חילוף בין הלהקות הוא גם תורם לניקוד, אז כדאי שהחילוף יהיה מהיר ואפקטיבי, שאתם נמצאים פה בפסטיבל, ולא רוצים להתיש את הקהל. בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד תודה למנחה המהממת ג'קי, למפיק העל הגאוני רימוך. ג'קי, ביקשו מאיתנו מהקהל, שתכף תסבירי בדיוק את הנושא של הצבעה על ידי בירות, בסדר? אם תוכלי לחזור על זה. והיא צריכה לחזור על זה שוב ושוב. או 3 שירים או 12 דקות, רימוך. זה לא ייתכן, אנשים עושים את הסאגות שלהם, הם גולבים פה זמן במה. מהחברים שלהם. אני על השעון. הוא על השעון. הוא על השעון? אתה על השעון? כן, אוקיי, ג'קי? ובכן, קהל נכבד בבית וצופים יקרים, צופים גם באולם פה. פה באולם שלנו כבר מתאספים הצמד הצעירים אוליאור. אנחנו נצא לדקה פרסומות ונחזור אליכם, אל ההופעה המדהימה שלהם.